הנה עוד שתיים. אחד נופל פה. זוז אחורה. זוז. וואו. מימון, אבל למה מימון שמה? לא סגור. לא, זה שלנו כבר. הנה עוד אחד. כמה? 3. הנה עוד אחד ועוד אחד. 4. כן. 5, הנה בום. שם. אמא שלהם. תשים פה, אתה יודע, לבורים? אפשר להציע תוך כדי, אתה לא מבין? אפשר. תראה כמה יש. באים מלא. באים עלינו. הם באים עלינו! הוא אח שלי, הם באים עלינו. למה מימון שמה? אתה יכול להגיד... מימון! מימון! מה עולה פה, מימון? הנה עוד...